ויצא דף ווב. עומר רובה מת. מת שמותר לקבור. ביום טוב ראשון התעסקו בו עמימים. נגיד לגויים לטפל בו. ולא יהודים. באמת. או מוחקים את המילה הזאת. ביום טוב שני התעסקו בו ישראל. למה? כיוון שיום טוב שני הוא יום שהוא קדוש מדי רבנן, מקילים בו בגלל כבוד האדם. מוסיף רובה ומדגיש, ואפילו בשני ימים טובים של ראש השנה, שלמדנו בדף הקודם ששני ימים טובים של ראש השנה, אנחנו מחשיבים אותם כיום אחד ארוך, לא כיומיים שהם יום אחד מהם ספק יום טוב ספק חולין. בכל אופן, לגבי מת, הקילו וישראל יטפלו בו. מה שאין כן בביצה. זאת אומרת, לעניין ביצה לא הקלנו ביום טוב שני. כיוון שראש השנה נחשב כיום אחד, כקדושה אחת של יומיים. ונולדה בזה אסורה בזה. מה שאין כן לגבי מת. נהרדו ימרי אף בביצה. גם לגבי ביצה נולדה בזה, מותרת בזה. והם מפרשים את עצמם. ומה דעתיך? למה אתה חושב לבוא ולומר שזה קדושה אחת שלמה של יומיים? דיל מהאברה לילה אלון? בגלל המקרה שיכול היה להיות שיבואו עדים מן המנחה ולמעלה ולא נקבל אותם. ובכל אופן נסיים את היום בקדושה, למרות שאנחנו כבר יודעים ברור שמחרת הוא היום הקדוש. אז אתה רואה שיש מציאות של יומיים קדושים, סימן שחכמים הטילו קדושה אחת גדולה של יומיים. אומרים על זה נהרדו אהו אמר רב חיני לבר כהנא, אמר רב, ממות עזרא ואילך לא מצינו אלול מעובר. לא מצינו אף פעם שקרה שלא קידשו את החודש ביום הראשון. תמיד באו העדים עד למנחה, ופעם אחת שקרה שהם באו מן המנחה ולמעלה, אז קיבלנו אותה וקידשנו את אותו היום. אף פעם לא קרה בפועל שהטילו קדושה גם ביום השני. אז שלא ראינו שקרה שחזן אמרו יומיים קדושים, לכן אומרים נהרדו גם ביום טוב של ראש השנה נולד בזה, מותר בזה. אומר מר זוטרה, לא אמרן אלא דאישתאי. מה שאמרנו שהתעסקו בו ישראל, זה בגלל שאנחנו מבינים שהאמת הזה כבר השתה, ואם אנחנו נמתין עוד הוא יסריח. לכן אנחנו נגיד שהישראל יטפלו בו היום. אבל אם הוא לא השתה, משאין עליה. עדיף להמתין למוצאי היום טוב. גם מוצאי יום טוב שני. רב אשי אמר אף אגב, זה לא השתה אינה ולא משאין עליה. מה איתה מה יום טוב שני? לגבי מת ככל שביו הרבנן, נחשיבו את זה כיום חול גמור. למה? אפילו למי גזלי גלימה. אם יש לנו כבר תכריכים למת הזה, רק יש עכשיו תכריכים יותר מכובדים, גם אנחנו נתיר לחתוך לו תכריכים. ולמי גזלי אסה, לגזוז לו הדס, לריח טוב שזה לכבוד המת, הכל מותר. או מה רבינה והידנה דהי כחברה. חברה זה האומה הזאת של חברים, שהם היו רודים בישראל ומכריחים אותם לעבוד עבודה. אז חיישינה, למה? תמיד שאנחנו אומרים להם היום שבת, היום יום טוב, הם לא מעבידים את ישראל. אבל אם הם יראו שישראל מתעסקים באמת כמו יום חול, הם יבואו ויעבידו את ישראל באותו החג. רבינה ויתיד קמי לרבשי בשני ימים טובים של ראש השונה. חזה דהה ויציב. אמר לה, מה יציב מה? אמר לו דלא טיבי ערובי תבשילי. זאת אומרת, ראש השנה היה ביום חמישי ושישי, ומיד אחרי זה שבת. אז הוא ראה אותו ביום הראשון, היינו ביום חמישי בשבוע. אמר לו, לא עשיתי ערובי תבשילי, אני לא אוכל לבשל מיום טוב לשבת. אמר לה, מה בעיה ולא תבמר הידנה? תניח היום ערוב תבשילי. למה? מי לא אמר רובה, מניח אדם ערובי תבשילי מיום טוב לחברו ומתנה? הרי שני ימים טובים זה ספק, אחד קדוש ואחד יום חול. אז אתה אומר,
אם היום, היום חמישי זה יום שהוא יום חול, אז הנה אני מניח עירוב תבשילים, מחר אני אוכל לבשל. ואם היום זה היום הקדוש, מחר מכך אפשר יהיה לבשל. כמה שמחר זה יום חול? אמר לי, אז רבה שאומר לו, אמר דאמר רבה בשני ימים טובים של גלויות, שהם אנחנו מחשיבים אותם כקדושה כזאת, שאחד חול ואחד יום טוב. אבל בשני ימים טובים של ראש השנה מי אמר? אז שואל אותו רבינה, ואו אמרי נהרדוי אב ביצה מותרת. זאת אומרת, אמרנו למעלה שנהרדוי סוברים שגם ימים טובים של ראש השנה הם כמו יום טוב רגיל של גלויות. אמר לי רב מרדכי, בפירוש אמר לי מה, אני בפירוש אמרתי מרב אשי, דלא סבר לה הרנרדוי. איתמה, אפרוח שנולד ביום טוב, הוא בקע מהביצה. רב אמר אסור שמואל ויתמר, רב יוחנן אמר מותר. רב אמר אסור מוקצה כבר נראה למה הוא מוקצה. ושמואל ויתמר, רב יוחנן אמר מותר. למה מותר? הועיל ומתיר עצמו בשחיטה. יש כאן חידוש נפלא לעתיד. עד עכשיו היה אסור לאכול את האפוח בתוך הביצה. אי אפשר היה לאכול אותו. הוא היה בגדר השרץ השורץ על הארץ. ופה שהוא בקע מהביצה, הוא נהיה אפוח, הוא נהיה מותר באכילה בעצם מאיסור שרץ לבעל חי שמותר באכילה. אז מתוך שנהיה פה היתר לאכילה, גם נהיה היתר מצד מוקצה. אני קורא רש"י. הועיל ומתיר עצמו בלידתו להיות משחט מה שלא היה לפני לידתו. אף מוקצי התיר את עצמו בלידתו. דמיגו דהתקן לה, התקן לה. כך אומרים שמואל או רב יוחנן. אמרי לי רב כהנא ורב אסי לרב, אתה שאתה עושה בחימה בין זה לעגל שנולד ביום טוב. למה הוא בוודאי מותר בשחיטה? למה אתה לא אומר שהוא מוקצה? אמר לו, הוא הועיל ומוכן אגב עמו בשחיטה. היות והאימא הייתה מותרת בשחיטה, גם כשנכנס היום טוב. אז העגל שנולד הוא לא דבר חדש, אבל האפרוח הוא לא היה מוכן לשחיטה בערב יום טוב. אז הם שואלים אותו, מה בין זה לעגל שנולד מן הטרפה? שאת הטרפה ודאי לא היית יכול לשחוט, כיוון שהיא אסורה באכילה. אם שחט את האימא טרפה ויש עובר בתוכה, הוא לא ניתר בשחיטת האימא שלו. למה הוא לא ניתר? כיוון שהאימא היא טרפה, השחיטה שלה לא מתירה. שתי קרב. רב לא ענה. אמר רבא ויתמר רב יוסף, מה הייתה אימא שתי קרב? שיענה להם, לימלו. הועיל ומוכן אגב עמו לכלבים. ואימא טרפה מותר להכיל אותה לכלבים ביום טוב. כבר בערב יום טוב עומדת לזה. אבל אפרוח בביצתו, הוא לא עומד לכלבים. אמר לי אביי, איזה מין דבר זה? השתא, אנחנו נראה עוד מעט דוגמה, שדבר שמוכן לאדם, הוא לא נחשב, לא הרי מוכן לכלבים. דבר שבכניסת השבת או בכניסת היום טוב, היה עומד למאכל אדם, והשתנה באמצע שבת או באמצע יום טוב, והוא כרגע ראוי לכלבים, אנחנו רואים שזה מוקצה. זה תנא. מחתכין את הדלויים לפני הבהמה, ולא אומרים שזה טרחה מרובה, ואת הנבלה לפני הכלבים, ככה תנא קמא אומר, הוא סובר שאין מוקצה. רב יהודה אומר, אפילו אם לא הייתה נבלה מערב שבת, לא אפילו, סליחה. רב יהודה אומר, אם לא הייתה נבלה מערב שבת, אסורה. אז בואו נתחיל הפוך. אם היא כבר מתה לפני שבת, אז ודאי לא מוקצה, היא עומדת לכלבים, ודאי שרבי יהודה מתיר. אבל אם בכניסת שבת היא עומדת לאדם, אף על פי שבאמצע שבת שהיא נתנבלה, היא נהייתה ראויה לכלבים, אני אומר זה מוקצה. והוא מוסיף רבי יהודה ואומר טעם לפי שאינה מן המוכן. הדיוק של האינה מן המוכן, משמע שהוא הדין גם ביום טוב, לא רק בשבת. גם ביום טוב, שביום טוב מותר לשחוט. אבל כיוון שזה לא היה מוכן לכלבים, זה מוקצה. אז בא הבעיה ושואל ככה, דבר שמוכן לאדם לא מוכן לכלבים. מוכן לכלבים, מה ומוכן לאדם? מה אתם אמרתם?
שהעגל יהיה מותר, אגב, אמו הטריפה, כיוון שאמו הייתה מוכנה לכלבי? אמר לי, אם מוכן לאדם, לא ומוכן לכלבים. למה? דמי דחז זה לילה, אם היא שלושה זה לילה כלבים. דבר שראוי לבן אדם בעצמו, מה פתאום שהוא יקצה את זה בדעתו לכלב? אבל מוכן לכלבים, מה ומוכן לאדם? דדעת דעי שכל מידי דחזי לדעתו של אדם על כל דבר שפתאום יהיה ראוי לו. תניא קבוצי דרב, תניא קבוצי דשמוע ויתם מרב יוחנן, תניא קבוצי דרב, עגל שנולד ביום טוב מותר, אפרוח שנולד ביום טוב אסור. ומה הפרש בין זה לזה? זה מוכן אגב אמו בשלטה, וזה לא מוכן אגב אמו. תניא קבוצי דשמוע ויתם מרב יוחנן, עגל שנולד ביום טוב מותר, ואפרוח שנולד ביום טוב מותר, מה איתה? זה מוכן אגב אמו. וזה מתיר עצמו בשחיטה, אז מתוך שהוא מתיר את עצמו לשחיטה, הוא גם מתיר את עצמו מצד מוקצה. תנו רבון, אפרוח שנולד ביום טוב, אסור, מוקצה. רבי אליעזר בן יעקב אומר, אף בחול אסור, לפי שלא נתפתחו עיניו. עד שהאפרוח לא פתח את העיניים, עדיין הוא בגדר של השרץ השורץ על הארץ. כמן אז לעוד את תניה לכל השרץ השורץ על הארץ לרבות אפרוחים שלא נתפתחו עיניהם, כמן? כרבי אליעזר בן יעקב. עכשיו אנחנו נראה מימרה של רב הונא. אומר רב הונא אמר רב, ביצה? אם יציאתה נגמרת כשהיא יוצאת, אז הבריאה של הביצה נגמרת. אבל לפני זה היא לא נחשבת ביצה גמורה. מה נפקמינה? הגמרא לא יודעת, היא מתחילה לגשש ולברר. מה היא אם יציאתה נגמרה? הנה אם יציאתה נגמרה או מותרת לאוכלה בחלב, היא כבר נקראת ביצה, ופוקע ממנה שם של חלק מהתרנגולת. הממה אימה אסור לאוכלה בחלב, היא עדיין נחשבת בשרית, כמו חלק מהבשר התרנגולת. ואותה היא המפורש לא ככה. השוחטת התרנגולת ומצא בביצים גמורות, מותר לאוכלן בחלב, אז ודאי זה לא נכון. אז נסביר פירוש חדש. אלא אם יציאתה נגמרה, ומותרת לאוכלה ביום טוב. במאי אימה אסורה לאוכלה. אסור לאוכלה, אסורה לאוכלה ביום טוב. אז גם על זה הגמרא מיד מקשה ותניא, למדנו בברייתא. השוחטת התרנגולת ומצא בביצים גמורות מותרות לאוכלן ביום טוב. וכי תימי קומה שמלון בברייתא מדלו השמועינן במתניתים? שהמשנה שלנו לא סברת את זה, זה ברייתא, היא דעת יחיד, לא שמענו עליה אף פעם. אנחנו לא פוסקים כמו הברייתא הזאת. זה לא נכון. עונה מתנינה. למדנו את זה גם במשנה. ביצה שנולדה ביום טוב, בית שם אומרים תאחל. ובית הלל אומרים לא תאחל. ועד כאן לא פליגי בית שמאי ובית הלל אלא בנולדה, שהביצה כבר יצאה החוצה. אבל במאי אימא, מה משמע? שדברי הכל שריה. וכי תאימא שלא ככה? בית הלל אפילו במאי אימא נעמה עשרה? ועד הקטני נולדה, זה רק בשביל להודיעכן, כוחן דבית שמאי, זה אפילו נולדה נעמי שרו? זה לא נכון. אלא עד תניא השוחטת את התרנגולת ומצא בביצים גמורות מותרות לאוכלן ביום טוב. זאת אומרת שהתניא של הברייתא המפורש אומר, תראה, אם היא נולדה היא אסורה, ומאי אימה היא מותרת, מני? לא בית שמאי ולא בית הלל. זה לא יתאים עם בית שמאי כי הם מתירים גם אחרי שהיא נולדה. וזה לא מתאים עם בית הלל כי אתה רוצה לטעון שהם מסרים אפילו במאי אימה. אז בוודאי שזה לא נכון. בוודאי ביצה אין נפקמינה אם היא נגמרה או לא לגבי היתר ביום טוב. גם אם אי מה מותר לאכול אותה ביום טוב. אז פירוש שלישי, אלא אם יציאתה נגמרה והיא כבר ומגדלת אפרוחים. ביצה שיצאה במעין מה אינה מגדלת אפרוחים. למה נפקמינה? למקח ומנקח. אדם שבא לחנות. דוגמה, כי יהודה אמר לו, הוא בא לשוק ואמר, אני מבקש ביה דפחיה. למה? ביצים שכבר
נולדו מהתרנגולת, פחיה זה הכוונה, תרנגולת שפועה בלידה, בהטלת הביצה, למי יש למכור? יעבו לאיבד שחוטה, נתנו לו ביצים של תרנגולת, שמצאו את הביצים במאי התרנגולת, שהיא עוד לא הספיקה להטיל אותה. אתה לקבי דרבני. אמר לו, מקח טעותו, וידע, שיחזיר לו את הביצים ויחזיר לו את הכסף. אין עסקה בכלל. למה? כמו שאמרנו עכשיו, שביצה שעוד לא נולדה, היא לא יכולה לגדל אפרוחים. אז הגמרא של פשיטה, מה החידוש כאן ברב עמי? אומרת הגמרא, יש חידוש. מהו דתי מהי לאכילה כבאי להוא? זה שנכנס לשוק וביקש ביצים דפחיה, זה לא בהכרח בגלל שהוא רוצה ביצים כדי שהם יגדלו לו אפרוחים. אלא, יכול להיות שהוא רוצה ביצים לאכול, והאידיקה אמר דפחיה? כי הביצים דפחיה הם קצת משום דצריבה. צריבה זה לשון בשאלות יותר, הן יותר טעימות. נפקא מינה, שאם באמת רימו אותו ונתנו לו ביצים דשחוטה, הן גם ראויות לאכילה. אבל הן שוות קצת יותר בזול. אז המוכר יחזיר לו את הפער של המחיר, אבל עצם העסקה תהיה תקפה. והאידיקה אמר דפחיה משום דצריבה, למה נפקא מינה למיטבה לבין לבין את הפער בין מחיר של ביצים מוצלחות ובשלות יותר, שהן יותר יקרות לבין ביצים שנמצאו במאימה. קומה שמלן שהוא יכול לטעון שהוא רצה אותם לגדל אפרוחים, ואז בטל בכלל המקח. ההודה אמר לו, בידי דיכרא למה? מי יש למכור ביצים שהתרנגולת נתעברה מזכר, לא שהיא התחממה מהקרקע? טוב, בידי דיכרא למה? יהבו לי בידי ספנה מהרה, הביאו לו ביצים של תרנגולת שהתחממה מהקרקע. אתה לקמי לרבה, מי אמר לו, מקח טעות, הוא והדע, כמה שביצה שספנה מהרה לא יכולה להתפתח לפרוח. ועד ה... כן, אז שאלנו פשיטה, גם פה מה החידוש? עונה הגמרא, מה עוד את עיני? היי לך, רק הבא אלו, מה שהוא ביקש את ביצים שנולדו מן הזכר, היי דקה אמר לדיכרא, שום דשמי ננטפי, יותר מוצלחות, למי נפקא מינה, למיטבה, לבין לבין, שיחזירו לו את הפער בין המחיר של הביצה היקרה לביצה הזולה. קומה שמלון שהוא רוצה אותם בכלל לגדל אפרוחים, ומילא זה מקח טעות בכלל. אז טוב, אז נשארנו עם פירוש אחד, שאם יציאתה נגמרה, נפקא מינה למקח וממקה. מביתם, נגיד פירוש אחר. מה אם יציאתה נגמרה? אם יציאת רובה נגמרה. מהרגע שרוב הביצה יצא, זה כבר נקרא שהביצה יצא. וכדי רבי יוחנן, דאמר רבי יוחנן ביצה שיצאה רובה מערב יום טוב וחזרה, ואחר כך ביום טוב התרנגולת הטילה אותה לגמרי, מותרת לאוכלה ביום טוב, היא לא בכלל הגזירה של ביצה שנולדה ביום טוב. זה דרך אחד לפרש. היא כדאמר בדיוק הפוך. מה רבונה או מה רב התכוון, מה אם מציאתה נגמרה, שרק אם מציאת כולה נגמרה. אבל אם מציאת כולה הנה, אבל רובה לא. ולהפוק מן רבי יוחנן. זה שלוש פירושים למסקנה, מה הכוונה? אם מציאתה נגמרה, או נפקא מינה למקח וממכר, שרק אז היא יכולה להתפתח לפרוח, או שתי הפירושים האחרונים, שכבר יציאת רוב הביצה זה נקרא שהיא נולדה, או בדיוק להפך, שרק כשכל הביצה כל כולה יוצאת, רק אז היא נחשבת שהיא נולדה. עד כאן דף ועוד.